בוקר טוב. אתמול היה יום קשה במיוחד בתוך הימים האלה שאנחנו חווים יותר כבר 3 חודשים של תקופה מאוד קשה של סבל, ואתמול באמת היה אחד מהשיאים של הסבל הזה. והשבוע, זאת אומרת פעם בשבוע ביום רביעי, אני מצטערת על הגמגום, אני מתרגשת, פעם בשבוע ביום רביעי אני עולה לשיחות על יוגה. והפעם חשבתי לדבר גם בהקשר של מה שהיה אתמול, ואחר כך הייתה לי גם איזושהי חוויה מאוד חזקה. אני רציתי לדבר ולקשור בין יוגה ובין מלחמה. והטקסט הכי ידוע שמחבר בין יוגה ומלחמה, כי נדמה לאנשים שיוגה היא ממש מבטאת רק מצב של שלווה ורוגע ושלום, אבל זה לא ככה. ויש טקסט מאוד ידוע שממש קושר בין יוגה וימי מלחמה. והטקסט הזה נקרא בהגבד גיטה, וזה כאן הספר כאן, הוא בתרגום מסנסקריט של איתמר תיאודור. והבהגבד גיטה, שהוא חלק מטקסט יותר רחב וגדול שנקרא מהבהרתה, הטקסט הזה נכתב במאה השנייה לפני הספירה, והוא מספר את הסיפור של הלוחם ארג'ונה. וארג'ונה, בעצם הסיפור של הבהגבד גיטה מתחיל מזה שארג'ונה, שהוא לוחם, הוא לוחם רב ניסיון, הוא לוחם מאוד אמיץ ובטוח בעצמו, ופתאום ממש לפני היציאה לקרב הוא מתמלא ביסורי מצפון, הוא לא מבין מהי המטרה של המלחמה, הוא לא מבין איך מלחמה יכולה להיות מוסרית, והוא מחליט שהוא לא יוצא לקרב. והוא אומר, רוחפים איבריי, איברי גופי, פי יבש, גופי רועד, שערותיי סומרות, את קשתי קנדיבה שומטת ידי ואורי צורב. לא אוכל עמוד כאן עוד ונפשי סחרחרה. אך מבשרי רע אני רואה, הו קרישנה, איני רואה מה טובה תצמח מהמצב הזה, מהמלחמה. והוא ממשיך ואומר, לא אחפוץ עוד בניצחון, לא בממלכה, אף לא בשמחה הנכונים לי. כלומר, איזה פיקפוק מאוד גדול, כי באמת מלחמה זה מצב כל כך של כאוס. מה הטעם, ואת זה אומר לוחם רב ניסיון, מה הטעם בכל הדבר הזה? זה שיבוש של העולם, וזה שיבוש של כל ערך ומוסר. ואז קרישנה עונה לו, והוא אומר לו, קרישנה הוא הרקב שלו, אבל הוא גם, הוא האל קרישנה. ואז הוא אומר לו, כקשטריה, כלומר כלוחם, אל תהסס. אין חובה, הוא ממשיך ואומר לו, קשטריה, אין חובה נשגבת בעבורו מלחימה. כך לפי הדהרמה. אז בעצם אומר לו קרישנה, זה התפקיד שלך עכשיו. זה התפקיד שלך להיות לוחם. וכלוחם אין חובה נשגבת מעבורו מאשר הלחימה. והוא מדבר כאן על מלחמה שהיא דהרמית, כלומר מלחמה שהיא ראויה. ומלחמה ראויה היא מלחמה שבעצם מחזירה את הסדר על כנו, כי משהו מאוד מאוד משתבש, והתפקיד של הלוחם הוא בעצם להחזיר את הסדר על כנו, וכאן הקשר גם אל היוגה. הוא אומר לו, פעל את פעולותיך, בהיותך יציב ביוגה. לפני זה הוא אומר לו, רק הפעולה היא זכותך. כלומר, הלוחם עכשיו צריך לפעול. והוא אומר לו, פעל את פעולותיך בהיותך יציב ביוגה. היסוג מהיקשרות וישאר שווה נפש בהצלחה ובכישלון. שוויון הנפש הזה הוא יוגה. כלומר, היוגה פה היא לא הפעולה הזאת היא המרגיעה, אלא ההפך, היא הפעולה הממקדת, היא הפעולה המרכזת, והיא הפעולה
מאפשרת בסופו של דבר לארג'ונה לעשות את תפקידו, להילחם ולהילחם את המלחמה הדהרמית ולהשיב את הסדר על כנו. עכשיו, אני יודעת שיש עכשיו המון ויכוחים, אני ממש לא רוצה להיכנס בכלל לוויכוחים. אני רוצה פשוט להראות גם את הקשר בין היוגה ובין המצב הזה של לחימה, שלפעמים הוא פשוט נדרש, ולהראות גם את היוגה כממקדת בתפקיד. עכשיו, באמת אתמול היה יום מאוד קשה, ואני בדרך חזרה הביתה, כשחזרתי הביתה מהיום שלי, הקשבנו ביחד, אני והבן זוג שלי, הקשבנו לתוכנית ברדיו, והתוכנית ברדיו סיפרה את הסיפור של השיר של נתן אלתרמן, ליל חניה. ובעצם התוכנית הזאת שהיא עוסקת כל פעם בסיפור על שיר אחר, עסקה בשיר הזה שנכתב על ידי אלתרמן ב-1957, או פורסם ב-1957, ובעצם נכתב במחזור שירי היונה, שזה שירים שנכתבו סביב מלחמת השחרור, והתוכנית הזאת ברדיו הייתה על פסטיבל הזמר העברי, שהיה בשנת 1973. עכשיו זה היה לפני מלחמת יום כיפור, זה היה ביום העצמאות, 1973, המדינה הייתה באופוריה, 50 שנה ליובל המדינה, אני חושבת חגגו שם, וזה היה פסטיבל זמר שעד היום מדברים עליו, והשיר הזה, בעצם יאיר רוזנבלום הלחין את השיר ליל חניה של נתן אלתרמן, וביצעו אותו חנן יובל וירדנה ארזי ואפרים שמיר, שממש היו זמרים צעירים והשתחררו מלהקת הנחל. השיר הזה הגיע, יכול להיות למקום האחרון או אחד מהאחרונים, ליל חניה, ודיברו עליו. ודיברו על הרלוונטיות של המילים של השיר הזה לזמן שלנו היום, למרות שהוא נכתב ממש לא בתקופת המלחמה, ממש לפני מלחמת יום כיפור, אבל הוא נכתב על רקע מלחמת השחרור. ואז השמיעו את השיר, ובאמת שיר מאוד חזק וכל כך רלוונטי לימים שלנו, שמתאר את ההוויה הזאת של המלחמה, אותה הוויה שארג'ונה נמצא בתוך התווך הזה של המלחמה, בתוך המחנה, ועומדים לצאת לקרב, ופתאום הרגשות הסותרים האלה שעולים, וגם נתן אלתרמן מתאר את המחנה, את המחנה המתכונן לקרב, את הקמת המחנה הזה, ואת הערבוב הזה שבין נשגב ובין נמוך, ובין אידיאליסטי, ובין זול, ובין רעות, ובין בדידות, ובסופו של דבר גם מתאר את המחיר המאוד כבד. ואני רוצה, התעמקתי בזה אחר כך, כל הערב וגם כל הבוקר התעמקתי בשיר הזה, המרגש כל כך, והמציאותי כל כך, מציאות הימים שלנו היום, וכמה הוא מצד אחד באמת מאוד נשגב, ומצד שני מאוד מציאותי, מתאר את המציאות הלא יפה, ואני רוצה לקרוא לכם אותו, וזה הולך ככה: ליל חניה, בכל דברים, בשחוק, בגדף, בהמולת מלאכות, הוא קם, הנה הינו, כמו פני עיר נבנית, פניו של שדה הקטל, בהתפרס המחנה אשר דינו, להיות שופך דם האדם ומגינו. פני עיר נבנית, בחשכתה והבהוביה, בעיסוקה האץ חופז מתג אל תג, ליל חניה, פני נפחיה ואופיה ועגלוניה של חברה בטרם גג, פני הכוכב הקם והמרחב האג. פני הגברים
המתליעים עלי ברכיים חולצה ונעל, פני הלץ, פני הטבח, פני הבדיחה בצוהב בהרות הקיץ, שמושבה על הארגז או על הפח, ולקודקודה אגן רקיע מאופח. מתוך אשמורת ראשונה, בין חוף וגבע, היה נשקף פתאום מראה המלחמה. כמו הווי צוען, חבור יתד וחבל, בו חירותם של מסעות וחירומם, בו הכלים והחוקות בעירומם. בו חיסופה הפתאומי והפרוע של הבדידות בין הזרים והרבים, בו הרעות יד אדם בצר בראוה, להיות שומרה בין איש ואיש את הקשרים, בהישרף גשרי סחירות ומסחרים. בו מליצות סיסמות הזמן, אשר לא פרק שירה צרופה בן יעסוק, חלילה לא, ורק הזמר הנפוץ שלא דבר ערך ולא שחיית חמדה הוא, יישאן במלוא צווחת צבאיו החריפים על חלילו. על אהבה הוא מדבר, בה הוא פותח, ועל חובה וקרב ועול, הכל בכל. אין הוא אומר את זאת בכל דקויותיה של השירה, אבל אומר בקול גדול, בלי מורך לב ובלי חשש מפני הזול. ליל חניה, ליל זמר, ליל שחקים רקוע, ליל רוב מלאכות חופזות, ליל עד מן הדוודים. ליל שמוסך את כיסופה של רעות רוח בבניינה של ממלכה, ליל נדודים, ניצב פרוס על היחיד והגדודים. עת מלחמה, גם צלם הדברים האלה היה צלמה. לכל זמרת פזמון טועה, עוד ימשכו המה כמו נימה מחלב, נפשו של דור, גם בשדה זרועה לזכור, לא רק לרע, ימי רעה. גם זה נשלב במלחמה, כל זה גם יחד, כמו אבחת אביב, נמסך בעם מליל ומשחרים. כל זה מתל ומגדות נחל יהיה עולה ביעף, ושב נקטע בהילל של איש זונק ואיש יורה ואיש נופל. אז בעצם בשיר הזה הוא מתאר, נתן אלתרמן, את מה שקורה בהכנה הזאת לשדה הקרב, את הדודים שמעלים עדים ומהבילים, את התיקונים שחיילים יושבים ומתקנים, את השירים שהם לא שירה צרופה, אלא שירים זולים, שירים פשוטים. באחד הפרשנויות שקראתי, אז הם אמרו, בכלל לא שרנו שירים גדולים, שרנו, יש לה רגל מתברגת, וכל מיני שירים כאלה, ובדיחות, וגם בדידות מאוד גדולה, ויחד איתה גם הרעות שאנשים שונים אחד מהשני, כל כך שונים אחד מהשני, שמתקבצים מכל מקום ביחד, גם הטבח וגם הלץ וגם הבדחן וגם הלוחם, כולם ביחד מקימים את העיר הזאת, שהיא עיר הקטל, עיר המחנה של האנשים שיוצאים לקרב, העם. זה העם. והעם הזה עושה את התפקיד שלו. כל אחד עושה את התפקיד שלו. וזה גם קושר אל הבהגבד גיטה והסיפור של ארג'ונה. אני חושבת שזה הזמן שלנו עכשיו, במלחמה הזאת, ועוד פעם, אני לא נכנס לוויכוח, לא נכנס לוויכוחים, אבל כן, אולי זה הזמן, כמו לעשות יוגה, במובן הזה של המיקוד, של לעשות את התפקיד. לעשות את התפקיד ולהתמקד בתפקיד. סיפרתי באחד הפוסטים שכתבתי, הקשבתי גם באותו יום ארור, אתמול, שנהרגו כל כך הרבה לוחמים שלנו, דיבר נועם טיבון, הגיבור, שאמר, זה הזמן עכשיו למנהיגות, זה הזמן של המפקדים, מפני שאנחנו, ומה זה בעצם מפקד? מפקד הוא מי שממקד, מפקד הוא מי שמגבש, וזה הזמן עכשיו למצוא את המנהיגות שלנו בתוכנו,
להתגבש, להתמקד ולעשות את מה שצריך לעשות את התפקיד, לפחות מבחינת הכוונה. ועוד פעם, להיזהר מהפרימה הזאת של החוטים. כי הפרימה הזאת של החוטים היא בסופו של דבר יכולה להביא להתמוטטות. אז זהו, זה להפעם. אני אשים פה בתגובות גם קישור לשיר, כי אני חושבת שהשיר הזה הוא גאוני, גם המילים שלו, ואחר כך גם הלחן של יאיר רוזנבלום הוא פשוט גאוני בעיניי לא פחות, וגם הביצוע של חנן יובל וירדנה ארזי ואפרים שמיר, הוא מרטיט לב בצורה באמת בלתי רגילה. השיר הזה הגיע כאמור לאחד המקומות האחרונים, אולי אפילו המקום האחרון, וקראתי גם שיאיר רוזנבלום אמר שהוא יודע שהשיר הזה יגיע למקום האחרון בפסטיבל הזמר, כי יש בו התרוממות רוח ויש בו פאתוס, אבל הוא גם מאוד לא מובן. הוא מדבר, אם אתם חוזרים וקוראים את המילים, אז הוא ממש מתאר איך המחנה הזה מוקם, את כל התפקידים, את כל הפעולות של החיילים הקטנות, את האווירה של המחנה, את המחנה הצוענים הזה, שיש בו גם את השירה, גם את הבדידות בין אנשים זרים, גם את הרעות הזאת שנוצרת כתגובה לבדידות הזאת, גם את המחנה הזה שהוא מסמל את ההתפרקות של העולם כמו שאנחנו מכירים אותו, את ההתפרקות של סחירות ושל מסחר. זה לא העולם הזה, זה עולם אחר לגמרי, שהוא מבוסס על חוקים אחרים לגמרי, וזה עולם שבסופו של דבר, איך הוא אומר, ששם נשפך דם האדם, וגם יש בו לשם ההגנה. ובסופו של דבר גם יש את המחיר המאוד מאוד כבד של איש זונק ואיש יורה ואיש נופל. אז פרצה מלחמת יום כיפורים כמה חודשים אחר כך, פסטיבל הזמר הזה, והשיר הזה הפך להיות שיר שבכל מקום במחנות, כשחנן יובל מספר שהוא הגיע לכל מקום והחיילים לא שבעו מלשמוע את השיר הזה, כי הוא כל כך תיאר את החוויה שהם חווים ממש בשדה, ולא כמו שהיא מגיעה אלינו אחר כך בעורף, אלא פשוט חוויה של השדה שמתכונן לקרב. וגם אחר כך הם שוב אמרו כמה בסופו של דבר הם היו גאים לבצע את השיר הזה. אז אני ממש ממליצה לכם לעיין במילים, לעיין לעומק במילים, גם להבין איך כל עם ישראל נפגש במחנה הזה עם הדעות השונות. אנחנו רואים את זה, כולם יחד, וכולם יחד בתפקיד, וגם לנו יש תפקיד. וזהו, אני חושבת, להפעם. אז להתראות, ביי.